פרשת שבוע, פרשת שבוע היא מתחילה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, וחזל דרשו על זה רשי מביא, עקב זה מצוות שאדם דש בעקביו, שבזכות שאדם מקיים את המצוות האלה, אז הוא זוכה לכל הברכות שכתובות בפרשה, המון ברכות. ובדרך כלל מפרשים מצוות שאדם דש בעקביו, שבדרך כלל אדם מזלזל בהם, דורך עליהם, והוא מקיים אותם. אבל אפשר לפרש אחרת, סבא של אשתי, הוא דורש תמיד ככה, שהמצוות, שאדם דש בעקביו, הכוונה מצוות שמקיימים אותם עם ההליכה. איך, איזה מצוות? אז קום מתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, וכמובן ההליכה שאנחנו הולכים פה, בהר הבית, זה מצוות שאדם עושה אותם עם הרגליים, רגלים, מה יפו פעמייך, בנעלים, בת נדיב. אז בזכות המצוות האלה, של שאנחנו פה הולכים עם העקבים שלנו, עם העקבים ממש, אז נזכה בעזרת השם לכל הברכות שכתובות כאן, לכל עם ישראל וגם לנו. אולי נגיד עוד רעיון על הדבר הזה, עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, אז זה צריך לדעת שצריך שני דברים, צריך לשמוע וצריך לעשות. מה זה תשמעון? אז המפרשים, תשמעון זה לקבל ולהסכים למצוות, אבל יש לזה פירוש גם יותר עמוק, שזה להבין, לשמוע זה להבין. תשמעון את המשפטים האלה. אז צריך גם להבין את המצוות וגם שמרתם ועשיתם אותם. שני הדברים האלה צריך. אז אם אנחנו גם נלמד תורה ונבין וגם נקיים, אבל איזה מהם קודם? מה קודם? אז זה אנחנו יודעים. הקדימו נעשה לנשמע. קודם לעשות, אחרי זה להבין. גם אם אנחנו לא מבינים, אנחנו עושים. וזה דבר גדול פה, כי אנחנו, יש לנו מצוות, בניית בית המקדש, המון מצוות של קורבנות, המון מצוות שקשורות למקום הזה. ואפשר להתבלבל ולהגיד, זה לא מתאים לדורנו, אנחנו כבר לא מתחברים לקורבנות ודברים כאלה. אבל התשובה היא דבר ראשון, נעשה ונשמע מה שקדוש ברוך הוא אומר אנחנו עושים, ואחרי זה אנחנו נשמע ונבין בתוך המצוות את כל הפנימיות והטעמים של הדברים האלה. מי שרוצה בחוץ, קדמתי איזה חוברת על הטעמים של הקורבנות, וחלק אותה, זה בשמחה. אז בעזרת השם, נזכה גם לנעשה וגם לנשמע. ולהקדים נעשה למשמע.